טוב, אז אנחנו, אני מרינה, טים לידר בקליקטל, ואנחנו הולכים לדבר קצת על סטרס טסטינג דאטה פייפליינס. סייד נוט קטן, אנחנו, אני לא הולכת להסביר על איך מדבגים פייפליין, האם הוא עומד בסטרס, לא עומד בסטרס. מה שאני הולכת להתמקד בו, זה איך אנחנו מג'נרטים הרבה דאטה, ודאטה מספיק רנדומלי בשביל לבדוק את הנכונות של הפייפליין ואת הריצה שלו. אז נדבר על צונג, אמנם לא בסקאלה, אבל כלי מאוד חשוב לבדיקות סטרס טסטינג לדעתי. נדבר על סקאלה צ'ק בתור רנדום דאטה ג'נרייטור, ועל גאטלין עם סקאלה צ'ק ביחד בשביל לחולל את הסטרס. דאטה פייפליין לדוגמה, די דומים בגדול, יש לנו אלסטיק לואוד בלנסר שמקבל בקשות HTTP, עובר איזשהו אינג'שן ושומר את ההודעות בקפקה. ההודעות אחרי זה עוברים איזשהו סטרים פרוססינג, עוברים לרביט ומרביט עוברים לדאטאבייס. למה אני מראה את זה? כי כשנדבר על גאטלין ועל איזה סוגי דאטה אפשר לחולל שם, אז נראה שאפשר לחולל בקשות HTTP, אפשר לחולל הודעות ישירות לקפקה או הודעות ישירות לרביט. ואז אפשר לבדוק כל קומפוננטה בפייפליין שלנו בנפרד, או איך היא מתמודדת בסטרס בנפרד. פייפליין זה בדרך הכל או חלק קטן? כלומר... אפשר לבדוק, אם אתה מחולל דאטה שמגיע לפה, ל-load balancer, אז אתה בודק את כל הפייפליין בדרך כלל. אם אתה מחולל ישירות לקפקה, אז בדרך כלל רוצים לבדוק את ה-stream processing. וכן הלאה. זה תלוי לאיפה אתה מחולל את הדאטה. אני אתמקד יותר בבקשות HTTP, אבל נראה בהמשך. אז צון. מה זה צון בעצם? מכירים צון? לא? טוב, אז צון זה בעצם stress testing tool, כתוב בארלנג, הוא תומך בהמון פרוטוקולים ב-HTTP, ב-WebDAV, ב-MySQL, ב-MQP, מה שאתם רוצים. הוא מחולל סטרס עצום עם מעט מאוד מאמץ, בגרשיים רגע. היתרון והחיסרון שלו שהוא configurable דרך XML files. אוקיי? אז XML files כולנו מכירים יחסית מהר אפשר להגיע למצב שבו יש לנו קונפיגורציה שעובדת. ומכיוון שהוא עושה ספונינג להמון וירטואל משין של ארלנג, אז זה עובד ממש ממש מהר ומחולל לואודים מאוד גדולים. מכונה אחת יכולה להגיע ל-100,000 הודעות בשנייה. אז בואו נראה רגע דוגמה לאיזשהו XML יחסית פשוט. פה למעלה, אם אתם רואים, רואים? יש לנו קליינט. קליינט זה בעצם המכונות שמריצות את הסרוויס של צונג. אפשר לרוץ בקלאסטר, אם מקנפיגים שם יותר מקליינט אחד, אפשר לתת weight לכל קליינט. אתם רואים, יש שם property של weight. אפשר להגיד 50% מהדאטה מחולל במכונה אחת, 50% אחרים מתחולל במכונה אחרת. סרברים. סרברים זה המכונות בעצם שהם under stress, אוקיי? פה יש לי מכונה אחת, אבל אפשר לקנפג כאמור יותר ממכונה אחת. אם אנחנו לא בודקים את ה-load balancer, אלא בודקים את המכונת מאחורי ה-load balancer, אפשר להגיד עם אותו property של weight, כיצד ההודעות מגיעות לאיזה שרת. אוקיי? השלב של ה-load בעצם מאפשר לנו להגדיר את ה-load על המכונות. אוקיי? אפשר להגדיר כל מיני arrival phases, יותר מאחד. בדרך כלל הדאטה פייפליין שלנו הוא לא עובר סטרס בו זמנית של מיליוני משתמשים. זה בדרך כלל מין עלייה ירידה כזאת. אז אם רוצים לסמלט סטרס כמו בפרודקשן, זה בדרך כלל מין פעמון כזה. אז גם פה אפשר לשחק עם arrival phases בשביל לסמלט סטרס שהוא יותר balanced. מה יש לנו בסשנס? סשן זה בעצם הטסטים עצמם, הבקשות HTTP עצמם שיוצאות מצונג. אז פה יש לי בקשת HTTP לטסט עם איזושהי הודעת init,
יש לי לולת פור שרצה 50 פעם ושולחת הודעות צ'אנק, והודעת אנד שמסיימת בעצם את כל הסשן הזה. אפשר להגדיר יותר מסשן אחד, נגיד 90% זה דאטה טוב ו-10% זה דאטה לא טוב. בקשות עם דאטה שאמור להכשיל את הבקשה, להחזיר 400, כל מיני דברים כאלה, אפשר לעשות. אז בואו נראה איזה אופציות יש לנו לקנפג את צונג. האופציה הכי חשובה זה הפורט רנג'. כדי שצונג יוכל לחולל מספיק בקשות ממכונה אחת, צריך לפתוח לו את כל הפורטים. אז חייבים להשתמש באופציה הזאת של פורט רנג' ולפתוח לו את כל הפורטים. אחד הדברים, כששולחים בקשות HTTP, לפעמים הדאטה פייפליין עושה ולידציה על יוזר אג'נטים שמגיעים, שמגיעים יוזר אג'נטים ולידים. אז כדי לדחוף יוזר אג'נטים ולידים, יש אופציה שנקראת TS-HTTP, עם name של יוזר אג'נט, ואז אפשר לשים פה יוזר אג'נטים ולידים. יש עד עכשיו? סשנס דיברנו, כמו שאמרתי, אפשר להגדיר יותר מסשן אחד. פה שמתי 50% normal request, 50% bad request, אפשר לשחק עם זה. אחת האופציות המגניבות זה בעצם בתוך ה-XML לבדוק מה הייתה התוצאה שחזרה מהסרבר. האם קיבלנו 200, קיבלנו 500, ניסינו לעשות פה לוגין, האם קיבלנו אוקיי. כל הדברים האלה אפשר לעשות בעזרת match. לופס, אז יש לולת for, יש לולת repeat, יש המון דברים שאפשר לעשות. בלולת for נגיד אפשר לקפוץ ביותר מאינקרמנט אחד כל פעם, אפשר לעשות 5, 10, מה שרוצים. ואחד החלקים החשובים, אתם רואים פה את האחוזים, נתתי פה למשתנה של הלולה שם, I. Okay, ואז אני יכולה לעשות לו substitution בתוך ה-URL שלי. אם נגיד אני רוצה למספר את היוזרים שמגיעים, אז אפשר בעצם לדחוף את ה-variable הזה בעזרת אחוז, אחוז, underscore i, אחוז, אחוז, לתוך הבקשה שלי. Okay? ואז יש דאטה דינמי בתוך בקשה. הדבר היחיד שלא לשכוח זה לשים substitute true על ה-request. Okay? Okay. אז בואו נראה. אז אמרנו על substitution כזה, של לולת for ו-variable i, ששמים בתוך ה-URL. לצונג יש עוד dynamic variables, okay? יש random numbers, שאפשר לתת מינימום ומקסימום, ואז הוא מג'נרט מספר רנדומלי בין שני הקצוות. אפשר לתת random string עם גודל מקסימלי, ואז הוא מג'נרט איזשהו string בגודל הזה. וה-substitution קורה בדיוק באותו אופן. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים לשים נותנים שם פה לדיינמיק ורייבל, ואז כדי לשים אותו בבקשה, עושים אחוז אחוז אנדרסקור יוזר איי-די אחוז אחוז. אוקיי? פה הדברים מתחילים להסתבך קצת. נגיד אני לא רוצה רנדום נאמבר או רנדום סטרינג, נמצא אינם. או אני רוצה, דאטה פייפליין שלי עושה ולידציות לסוגי בראוזרים. אוקיי? הוא מקבל רק 4 וכל השאר הוא זורק לפח. אז אני צריכה עכשיו דאטה שהוא קצת יותר מתאים לדאטה פייפליין שלי. אז מה עושים? כותבים פונקציה טרלנג בתוך XML, encoded. אז מה שאתם רואים פה, בדרך כלל כותבים טרלנג בחוץ, אחרי זה עושים לו encode, מכניסים אותו לפה. שכחנו איזה נקודה פסיק פה, מתחיל הבלגן. זה זורק כל מיני שגיאות טרלנג לא ברורות בעליל. ולדבק את הדבר הזה נהיה קצת פחות נחמד. הצוות שלי בשלב הזה כבר התמרד, ואני נשארתי יחידה שתמכה ב-XML'ים האלה. אני אראה לכם happy flow example, אני לא יודעת איך עושים את זה עם קליקר. הצלחתי? לא. זה הכל כי עשית לי עין רע. לא? רגע. יש. טוב, אז זה XML אמיתי שהגענו אליו. רגע. נעביר את העכבר לפה.
כן. כמו שאתם רואים, יש פה הרבה מאוד יוזר אג'נטים, גם ארוכים נורא, כי על זה קרסנו פעם. יש פה המון המון דיינמיק ורייבלס מכל מיני סוגים, מערכים לדוגמה, והמון פונקציות ארלנג בפנים. נחמד זה לא. רגע, זה הולך ומסתבך. יש לנו פה, מקודם ראינו בקשות גט, אבל כשיש ג'ייסון בתוך בקשת פוסט בפיילוד, וזה אינקודד לתוך XML. אפשר לעשות איזו דלגציה לקבצים קבצי ארלנג? למה זה לא DSL פשוט של סקאלה או של ארלנג? כי זה מה שצונג, זה מה שצונג תומך. זה, אי אפשר לחלק את זה גם? יש עוד שחקנים בשוק שבדקתם? רגע, נגיע אליהם. שנייה, רגע. התחלנו מצונג. כן, אז ברגע שהדבר הזה נהיה לא maintainable, אז באמת עברנו לשחקנים אחרים. וופ, טוב, בשלב הזה אני מניחה שאתם מבינים למה הצונג מת. אז היתרונות שלו די ברורים, הוא מאוד מאוד מהיר, אפשר לבקשות יחסית פשוטות להגיע מאוד מהר לסטרס מאוד גבוה. החסרונות שלו זה ה-XML, החוסר דיבגביליות שלו, ההודעות ארלנג פשוט נוראיות, אתה לא יודע אף פעם למה זה נופל, ובגלל זה ירדנו ממנו. אז השלב הבא באמת היה לבדוק אלטרנטיבות. אלטרנטיבות האחרות שקיימות, גם רצינו לעבור לאלטרנטיבה שקרובה לנו, לקוד בייס שלנו, אנחנו קודדנו בסקאלה, אז רצינו למצוא משהו בסקאלה, כדי לא לקפוץ בין שפות. ולא היה פתרון שכמו צונג ייחד גם את ה-data generation וגם את הסטרס באותו מקום. אז שילבנו שני פתרונות, אחד זה בעצם סקאלה צ'ק ל-data generation, תכף נראה איך. והשני זה גטלין. גטלין זה סטרס טול, תכף נדבר עליו. אז בואו נדבר על סקאלה צ'ק ועל על רנדום דאטה ג'נריישן. שאלות? צון הוא אופן סורס? כן. שמתי לינקים בסוף. הדוקומנטציה שלו יחסית טובה, נורא קל להתחיל איתו. אז מה זה סקאלה צ'ק? סקאלה צ'ק מכירים? כן? אז אני ארוץ על זה, תגידו לי אם להתעכב על משהו. יש כאלה שלא? סבבה. אז אני אעשה באמצע. אז סקאלה צ'ק. הסקאלה צ'ק זה גם אופן סורס. זה כלי שמאפשר property based testing. מה זה property based testing? תכף נראה על דוגמה. זה מומש בהסקל במקור, עבר פורטינג לסקאלה, ומאז התפתח להרבה מאוד דברים טובים. נסתכל על איזשהו דאטה מודל של יוזר פרופייל בלינקדין, כולנו נתחבר לזה, יש ID, אימייל, first name, last name, איזשהו אינם של languages ו-age, אוקיי? אז מה זה property testing בעצם? יש לנו ל-user profile שתי פונקציות, to json, from json, אוקיי? נגיד מימשתי אותם. עכשיו אני רוצה לבדוק האם המימוש שעשיתי הוא מימוש נכון, אוקיי? אז מה שאני עושה בעצם, יש לי בסקאלה צ'ק פונקציה שנקראת for all. מה שהיא עושה לכל user profile מחוללת random, user profile זה case class כמו שראינו קודם, מחוללת random data. ומה שאני עושה פה, אני עושה לו user as json, אחרי זה אני מנסה לעשות decode, ואני משווה ל-user, ל-random user הזה שנוצר. כשמריצים ה-variable שאליו נכנס כל הדבר הזה נקרא json test, ברגע שמריצים json test נקודה check, הוא מחולל משהו כמו, by default זה 100, מחולל 100 random classes כאלה, מבצע 100 בדיקות, במידה והם עוברים, הוא אומר לי, סבבה, הכל טוב, במידה ולא, אז הוא מראה את הארגומנט שבעצם עבורם נכשל הטסט, אוקיי? אז זה בעצם ה-property testing, לזה סקאלה צ'ק נועד. מה שאנחנו עשינו, זה בעצם לקחנו את היכולת הזאת של סקאלה צ'ק לחולל דאטה רנדומלי, בשביל לרתום אותו למשימה שלנו, של לחולל דאטה רנדומלי,
unbiased data לסטרס טסט שלנו, אוקיי? אז מה שאני רוצה שנעשה עכשיו זה בעצם נממש פונקציית רנדום, סטפ בי סטפ, שתדע לג'נרט דאטה רנדומלי. אוקיי, אז איך מממשים את זה בעזרת סקאלה צ'ק? אז לסקאלה צ'ק יש קלאס אבסטרקטי שנקרא ג'ן, זה הסימפליפיקציה שלו. יש לה פונקציית סמפל. סמפל מחזירה אופשן של T. אז דבר ראשון שלי לפחות קפץ לעיניים, זה למה זה מחזיר אופשן של T? למה זה לא מחזיר סמפל T? אז זה קשור לאימפלימנטציה הפנימית של סקאלה צ'ק, הם מאפשרים חוץ מלחולל דאטה רנדומלי, לשים תנאים על הדאטה הזה. זאת אומרת, אם אני רוצה, נגיד, לחולל מספר חיובי שגדול מ-10, אז אני יכולה לשים עליו פילטר. יכול להיות שהתנאי הזה לא יתקיים, ובמידה והתנאי הזה לא יתקיים, אז זה יחזיר נן, אוקיי? אז בגלל זה זה מחזיר אופשן של T. בגלל זה תמיד, בדוגמאות הבאות, תראו שאני עושה סמפל נקודה גט, כי אני לא עושה תנאים. אז השלב הראשון בעצם זה לקרוא לג'ן נקודה סמפל ולהחזיר את האופשן של T הזה, ואז אני עושה רז נקודה גט. אבל מאיפה נשיג ג'ן של T? כדי להשיג ג'ן של T, לסקאלה צ'ק יש קלאס מגניב, נקרא ארביטררי. יש לו פרופרטי שנקרא ארביטררי. אז פשוט קוראים לה, מקבלים את הדבר הזה בתור אימפליסיט. אוקיי? פה? קוראים ארביטרי נקודה ארביטרי, יש לנו ג'ן, כל טוב ויפה, נכון? אוקיי, אבל מאיפה משיגים את הארביטרי? אז ארביטרי קיים לפרימיטיבס, אינטים, סטרינגים, כל הפרימיטיבס, אז יש ארביטרי בילטין. לכל השאר, לקייס קלאסיס, לטרייטים, לכל מיני דברים כאלה, צריך לממש ארביטרי. עכשיו, למזלנו, אנשים טובים השתמשו בשייפלס ומימשו משהו שנקרא סקאלה צ'ק שייפלס, שיודע באופן אוטומטי לג'נרט ארביטרי עבור קייס קלאסס, סיל טרייטס ונומריישן, שזה די מגניב. מה עושים אז? פשוט מוסיפים את האימפורט הזה של סקאלה צ'ק שייפלס וסיימנו. יש לנו פונקציה רנדומלית שיודעת לעשות רנדום של T, ל-case classes, ל-primitives, ל-seal traits, ל-enumerations, מה שאנחנו רוצים. דוגמה למין רנדום כזה, תאמינו לי, כי אני לא זה. אז עשיתי כמה הרצות כזה של הרנדום הזה. יש פה רנדום של string, הוא מג'נרט מין יפנית כזאת כאהבת נפשנו. אינטים, הגדרתי פה case class שנקרא foo, שמקבל string ודאבל. אז הוא ג'נרט לי פו עם סטרינג יפני ואיזשהו דאבל, אוקיי? אז יש לנו דאטה רנדומלי, מגניב, נכון? הלוואי שהכל היה ככה פשוט בעולם האמיתי. אם נסתכל רגע, אם אתם זוכרים את הקלאס שלנו, user profile, אז גם פה, כן, כל מה שאני עושה, אני עושה implicit arbitrary, ומוסיפה פה את האימפורט של סקאלה צ'ק, ויש לי user profile generated. סיימתי. אוקיי? אבל בעולם האמיתי זה לא בדיוק ככה, כי הדאטה פייפליין שלנו עושה data validation, אוקיי? הוא בודק שהאימייל שהוא קיבל הוא אימייל ולידי. אימייל בלי שטרודל ו.com בסוף כנראה שלא יעבור. ה-age, אין טעם לחולל סטרינג שהוא מינוס אינט נקודה מקס, כן? בשביל אייג' זה בדרך כלל בלינקדאין נגיד נע בין 18 ל-130 נגיד. ואם יש לנו יותר דברים מאשר קלאס אחד בתוך הדאטה פייפליין, בדרך כלל יש לנו קשר בין קלאסים. זאת אומרת, ה-user profile stats בדרך כלל צריך איזשהו user profile להיות מקושר אליו. זאת אומרת שצריך להיות איזשהו סדר בין ID שאנחנו מחוללים. אוקיי? אז כנראה שארביטרי באופן רנדומלי לחלוטין לא יעזור. אז מה עושים? אז לג'ן יש מלא פונקציות בלטין שאפשר לחולל בעזרתם דאטה. הפונקציות נראות קצת יותר מורכבות, אבל זה לא באמת.
לכל פרופרטי פשוט מחוללים את הדאטה שהדאטה פייפליין שלנו מצפה, כן? אז אם אנחנו רוצים שהפרסט נאם יהיה רק ABC, אנגלי, אז נשתמש באלפא סטרינג, ואם אנחנו רוצים אימייל אדרס שהוא ולידי, אז אם תראו פה, אנחנו יכולים לחולל יוזרנאם, ויש קונסט לשטרודל, ואפשר לעשות את ה-TLDs בתור סיומות שהדאטה פייפליין שלנו מכיר, וכן הלאה. השתמשתי, כתבתי פה איזושהי פונקציה שנקראת Alpha String Limited in Size, אם אני צריכה לחולל, נגיד, יוזרנאם שנע בין 6 ל-30 תווים, אז אפשר לעשות גם את זה. שאלות עד עכשיו? אז פה יש לנו באמת דאטה שהוא קצת יותר sensible וקצת יותר מתאים לדאטה פייפליין שלנו. אז אם נסתכל פה בדוגמה, אז בשונה ממקודם, אז יש לי פה א', אתם רואים את האינם פה שמשתנה כל הזמן, הגילאים הם קצת יותר מתאימים למציאות, יש לי פה מייל פחות או יותר ולידי, כן? אז הדאטה הזה הרבה יבדוק יותר טוב את הפייפליין. אז דיברנו על סקאלה צ'ק, שאלות על סקאלה צ'ק? סבבה. אז בואו נדבר על גאטלינג. מכירים גאטלינג? כן? מגניב. אז גאטלינג זה לואו טסטינג פריימורק, הוא כתוב בסקאלה, כותבים בו בסקאלה, מאוד מאוד קל להשתמש בו, אם מכירים את ה-DSL, יש להם איזושהי שפה משלהם, שבעזרתם מגדירים בעצם את הסצנריוז. בואו נסתכל פשוט על דוגמה. אז יש לי פה איזשהו basic simulation, הכל מתחיל בגאטלינג מסימולציה בעצם. סימולציה זה בעצם משהו שמגדיר את הטסט שלי, את הסטפים בטסט שלי. פה יש לי את הפרוטוקול, זה פרוטוקול HTTP שהולך לאיזשהו computer database של גאטלינג, some headers, some user agent וכן הלאה. זאת נקודה שאני הולכת לדבר עליה תכף, בגדול הם משקיעים לרוב ב-HTTP, אבל יש כל מיני פלאגינים שתכף נראה, אוקיי? יש לנו משהו שנקרא סצנריו, שסצנריו בעצם מגדיר את הסטפים שאנחנו רוצים שיתבצעו בטסט. אז פה יש רק בקשת HTTP אחת, אבל אפשר לשרשר אינסוף סצנריוס, יש גבול, כן? אבל אפשר לשרשר די הרבה בקשות. והדבר האחרון שיש זה בעצם סטאפ. זה בעצם איך הסצנריו הזה רץ. כמה יוזרים, האם אנחנו עושים רמפ-אפ, האם אנחנו מרצים יוזר אחד רק לבדיקה וכן הלאה. תכף אני הולכת להתמקד על כל אחד מהנושאים, אז אם יש לכם שאלות. אז מה זה סימולציה? הסימולציה זה בעצם הדיסקריפשן של הלוטס שלי. אז בכל סימולציה יכול להיות סצנריו אחד, אבל יכולים להיות כמה סצנריוז. אז אם נסתכל על הדוגמת לינקדאין שלנו, אוקיי? אז יכול להיות סטנדרט יוזר, סתם מישהו שנכנס ללינקדאין. יש ריקרוטרס שההתנהגות שלהם באתר היא קצת שונה. ויש את המרקטרס שבעיקר שמים ספאם בלינקדאין. והסימולציה שלי אומרת, תריץ את היוזר הזה, את היוזרים הרגילים 2000, את once, אוקיי? ואני יכולה להגיד שהריקרוטר לא עושה שום דבר, במשך כמה זמן, אחרי זה הם עולים בהדרגה וכן הלאה. וככה לכל סצנריו בעצם אני יכולה להגדיר מה ההתנהגות שלו בתוך הטסט שלי. שאלות? אוקיי, אז מה זה סצנריו? אז כמו שאמרנו, סצנריו זה אוסף של פעולות שאנחנו מבצעים בטסט. אז במקרה שלי פה, יש פה סצנריו שמתאר חיפוש של יוזר בלינקדאין. אז הדבר הראשון שעושים, בעצם נכנסים ללינקדאין, ואחרי זה מחפשים את השם שלי, אוקיי? ופה הגט הזה, אוקיי? זה פשוט שולח את הבקשה הזאת
ללינקדאין. בסדר? אפשר לשים פוז, אפשר לעשות כמו שראינו בצונג, שאפשר לעשות דאטה ולידיישן, זאת אומרת עם המאץ', אם אתם זוכרים, גם פה כל סצנריו יכול לבדוק את הדאטה שחזר מהבקשה ולעשות עליו ולידציות. זה נקרא סרט. אוקיי? שאלות עד עכשיו? לא נתתי פה דוגמה סרט, אבל אפשר. יש אינסוף דברים בגטלין שאפשר לעשות, אני פשוט מתמקדת בגדול. אבל אתה פשוט משרשר אחרי פה, זה סרט. לצד הסרטים שזה כאילו להכשיל או לאשר טסט, יש אפשרות גם לקבל, נגיד אם אני רוצה למדוד latency או דברים כאלה, למדוד את הסטטיסטיקה של הביצועים, אם הם מושפעים מהעומס או לא? שואלים פה האם אפשר למדוד סטטיסטיקות כיצד זה משפיע, כיצד בעצם הבקשות השונות משפיעות, נכון? על ה-latency, אוקיי? אני לא זוכרת בעל פה אם יש משהו באסרט שמודד latency, אבל בסוף כל load אתה רואה דוחות של כמה יוזרים עברו, נגיד, הוא עושה איזשהו standard deviation, ואז הוא מראה כמה יוזרים הם בממוצע, כמה יוזרים מעל, כמה יוזרים מתחת, אנחנו נראה את זה בסוף בדמו. אבל תשובותך, אני לא זוכרת אם יש משהו שמודד latency תוך כדי ריצה. אני אזכיר במילה virtual users ו-session, אז virtual user זה בעצם פה, היוזרים האלה שמריצים בסצנריוס, הם בגטלין ממשו אותם בתור מסג'ן, בדרך כלל מממשים את היוזר בתור thread, עושים user, thread per user, פה הם ממשו את זה בתור messages, ואז זה מאפשר load הרבה יותר גדול. לכל virtual user כזה יש session. מה זה session? session זה משהו שאפשר לשמור בו דאטה של יוזר ואז להשתמש בו בכל מיני מקומות, וגם התשובות של השרת מגיעות בתוך session, זה מין state כזה, אוקיי? אוקיי, אז בואו נדבר רגע על פרוטוקולים. אז HTTP פרוטוקול זה הפרוטוקול המיין שנתמך בגטלין. הם משקיעים בעיקר רק בו, הם מטפחים רק אותו, אבל כמו שאתם רואים, עברנו עליו בקצרה, יש לו base URL, יש לו headers, יש לו את כל הדברים ש-HTTP תומך בו בעצם. בנוסף ל-HTTP פרוטוקול יש third parties, אוקיי? הם חושפים איזשהו API, שאם מממשים אותו, אז אפשר להשתמש בו בתור פרוטוקול. יש קפקה, עובד די טוב, השתמשנו בו, עובד מהר, הוא ממש טוב. יש כמה ניסיונות למימושים של רביט, כן? אני אגדיר את זה ככה. זה לא עובד מי יודע כמה, אם רוצים סטרס יחסית נמוך, אז אפשר להשתמש בזה, אם כבר מגיעים לסטרסים מאוד מאוד גדולים, זה מתחיל לקרטע. מה שכן, אפשר לממש לבד, כן? יש API, יש כמה טרייטים שצריך לממש, ומשתמשים בזה די סטרייטפורד. נתתי פה כמה לינקים, את ה-Rabbit use with caution, סבבה? זה גם לא כזה maintained. אז דיברנו בעצם על איך מגדירים סצנריו, איך עושים inject ל-users, איפה כל הדאטה שלי, מאיפה הוא מגיע. אז הדאטה מגיע דרך משהו שנקרא feeder, אוקיי? מה זה פידר? פידר זה בעצם משהו שמקבל סיקוונס של הודעות. יש המון סוגים של פידרים. בואו נסתכל במקרה שלנו, אם אתם זוכרים את ה-user profiles, אז יש לנו את ה-generate user profiles, שמחולל ככמות היוזרים שאני רוצה לחולל עכשיו. דאטה רנדומלי, אני רוצה 1,000, אני מעבירה פה 1,000, אני רוצה יותר, אני מעבירה יותר. ואז אני אומרת לו פיד, עם הסיקוונס הזה, זה מחזיר מערך או סיקוונס של מפ של string to any,
תכף נראה את זה. ופה אני מפעילה איזשהו טמפלייט, אוקיי? הטמפלייט הזה נראה ככה. יש לי פה for each לכל user profile, אני עושה execute לבקשת HTTP, אוקיי? עם post. עכשיו פה יש איזה טריק. יש להם, אמרנו, יש להם שפה משלהם, אוקיי? השפה משלהם תומכת בכמה דברים מאוד מאוד בסיסיים. אז פה בדוגמה, ה-user profile שחוללתי, זה טאפל, כשה-user ID זה ה-key, וה-to-string של ה-user profile זה ה-value. אז יש תמיכה בטאפלס, יש תמיכה בליסט, אוקיי? אפשר לגשת למקום כלשהו בליסט, ליסט של N. זה מין כזה דבר, וזהו בערך, כן? זה בערך כל מה שהוא תומך, הוא לא תומך בבילטין בקייס קלאסס, בגלל זה צריך להשתמש בטאפלס. זה מאוד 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 בסיסי, אבל אפשר להסתדר עם זה מצוין. מה גם שיש המון סוגים של פידרים, זאת אומרת שלא חייבים להשתמש בדאטה מג'ונרט כמו שעשינו עכשיו עם סקאלה צ'ק. שזה בעצם הפידר הראשון הזה, אוקיי? Record Sequence Feed Builder. יש לו built-in CSV, יש לו JSON, יש לו קונקטור ל-JDBC, אפשר אפילו לעשות פיד ל-Sitemaps, ל-Redis, הכל built-in, עובד. אז אפשר או להשתמש בדאטה מג'ונרט שכבר קיים, או לג'נרט דאטה תוך כדי ריצה. שאלות? אני לא הבנתי אם הפידר שלה מהג'נרטור של סקאלה צ'ק, הוא יודע, מה שסקאלה צ'ק... ישירות, כאילו, יש לו, הוא מכיר את סקאלה צ'ק ואת הג'נרטור, הוא יודע איך לקרוא לו? אוקיי. אז הפידר ש... הייתה פה שאלה האם הוא מכיר בלטין את סקאלה צ'ק, גטלין, והאם יש לו פידר בלטין לסקאלה צ'ק. אז לא. מה שיש לו זה את ה-Record Sequence Feed Builder, שמקבל מערך של מפ של סטרינג ל-T. אוקיי? מה שאני עושה פה בעצם, אוקיי? יש לי פה פונקציה כזאת נסתרת שעושה Generate User Profiles. מה שהיא מחזירה זה את המערך של מפ של סטרינג של T. זאת אומרת, את מייצרת קודם עם הסקאלה צ'ק את כל הדאטה סטרקצ'ר שמכיל את כל הדאטה. נכון. ואת זה את מזינה. נכון. עוד שאלות? רוצים דמו? כן. קודם אמרת שדעת את צום, אני לא הכרתי את צום, אבל שזה מייצר איזה מין חוסף של אייג'נטים כאלה שמייצרים רומס. אני מניח שזה מאפשר להתפרס מחוץ למכונה אחת. כן, כמו שאמרתי, בצונג, אז יש את הסקשן של קליינט ויש את הסקשן של סרבר. אז עכשיו הקליינט, מכיוון שצונג, אפשר לממש את זה בכל מיני צורות, או לשים בקליינט רשימה של כמה מכונות, ואז יש מכונת מאסטר כזאת שעושה ספונינג, או שאתה פשוט מרים בכמה מכונות לכל אחד עם IP משלה, את ה-XML שלך ומריץ את זה ככה. ואיך ניגשתם לזה עם גטלין? לא, גטלין לא קשור לזה, גטלין זה משהו אחר לגמרי. החלפנו, מה, בגטלין? פשוט הקמנו סרוויסים בכמה מכונות. ורצנו בזמנית? כן, ורצנו בזמנית. שווה להזכיר לפני הדמו שגטלין לא הגיע לסטרסים של צום, כן? היינו צריכים הרבה יותר מכונות בשביל להגיע לאותה כמות של הודעות, מכמה סיבות שהן obvious, כי קוד סקאלה רץ ב-JVM מול ארלנג, וגם הדאטה סטרקצ'ר שהשתמשנו בהם היו כבר בשלב הזה הרבה יותר כבדים, אז קצת קשה ממש להשוות, אבל רואים מבדילים, כן. האם היו אלטרנטיבות לצונג מעבר לסקאלה צ'ק? אני מניחה שכן, אבל חיפשנו משהו שיהיה בסקאלה, לסקאלה, אז כאילו זה די ממקד לזה. יש שאלה לפני הדמו. יכולת לספר מה, כאילו, איך התחלתם בכלל את הפרק? מה גרם לכם לעשות סטרש, כאילו טסטים לפייפליין, ומה ציפיתם להשיג ומה התוצאות שקיבלתם? כלומר, התוצאה הייתה לראות שהאינפרה שלכם עומד ביעדים, או... כן. אז בקליקטל זה היה הפעם הראשונה שכתבנו דאטה פייפליין עם ספאר, עם טכנולוגיה. קליקטל, עד שהגענו,
הייתה טכנולוגיה מבוססת .NET, רצה על Windows, לא עובדת מי יודע כמה, והיינו צריכים לכתוב דאטה פייפליין חדש לחלוטין, לדאטה אחר לגמרי ממה שעד עכשיו קליקטל טיפלה בו. אז הקמנו, אז עברנו א' מ.NET ו-Windows לסקאלה וספארק וכל המסביב, ולא ידענו איך זה יתנהג. אז אמרנו שלפני שאנחנו מעלים את זה לפרודקשן, צריכים לראות איך הדבר הזה מתנהג, ואז הדבר הראשון שבאנו לעשות זה סטרס טסט, אוקיי? ואז התחלנו עם צונג, ואז ראינו שצונג פחות מתאים, ועברנו בעצם לדאטה של סקאלה תוך כדי כבר, כן? אבל איך בדקנו אותו? בהתחלה זה היה שספארק לא ייפול, אז הסתכלנו עליו כל הזמן, ואחרי זה ראינו איזה קצבים הוא מצליח לאבד, האם מצטברות המון הודעות בקפקה, האם הוא מוציא בקצב מספיק גבוה החוצה וכן הלאה. אז אתם מנסים רק בעלייה לפרודקשן או כל גרסה או כל זה? זה תלוי, היום אנחנו מרצים סטרס כשאנחנו יודעים שהפיצ'ר הזה הולך להוסיף הרבה דאטה, או דאטה שלא ראינו אותו עד עכשיו, כל מיני סטרינגים אינסופיים, כל מיני דברים כאלה, אז אנחנו מרצים סטרס טסט, בדרך כלל לא. אם אין שום דבר גדול שמתווסף, בדרך כלל אנחנו לא מרצים. אבל איך אתם בודקים את זה שהטסט עבר או לא עבר בסטרס טסט? שוב, אז יש לנו את הקפקה, אז אנחנו יודעים מה הגודל של קפקה, אני יכולה לחזור רגע, הוא לא רוצה שאני אחזור. אני רוצה... אני רוצה להראות רגע. מה אתם מודדים? זאת אומרת, אתם מג'נרטים דאטה אקראי. כן. אוקיי, אז אתם לא בודקים את זה שה... אנחנו לא בודקים נכונות. פונקציונליות ונכונות. כן. אז אתם מחכים לראות איך הקפקה, כאילו אם יש... האם מצטברות... אם מכונות קורסות, אם יש out of memories, אם יש... זאת אומרת, רק אם יש נזקים. כן. זה מתקשר למה ששאלתי מקודם, הלייטנסי, כי בסופו של דבר, נגיד, אם יש דגרגציה מסוימת בשירות, יש איזשהו דברים קוראים יותר לאט, אולי יש איזה לגינג, אז אתה, אם אין לך מדידת סטטיסטיות, אז קשה לך מאוד לעלות. אז תכף נראה שכן יש. זה די טריקי, כן? כי זה תלוי. אם אני עושה את הבדיקות פה, אוקיי? אז השרתים האלה, הדבר היחיד שאתה יכול למדוד, יש דוחות, כן? בסוף, כשאתה מריץ סטרס טסט, יוצא לך דוח. תכף נראה בדמו, שאומר מה היה הזמן הממוצע שבו השרת ענה לך, אוקיי? אז אם אני רואה בתוצאות הקודמות שזה היה 20 מילי שניות ועכשיו עליתי ל-50 מילי שניות, אז כנראה מה, דפקתי משהו. אז זה כן יש. מה שבגדול אנחנו בודקים, כן, בשתי מילים, זה את הגודל של הקיוס בקפקה, אם הדבר הזה לא מצליח להוציא הודעות מספיק מהר, ומכיוון שאנחנו יודעים בערך על כל כמה הודעות פה אמור לצאת לי אובייקט פה, אז אני סופרת מה הקצב של ההכנסה מול הקצב של ההוצאה, וככה אני בודקת האם זה מתמודד, לא מתמודד. הגענו למצב שבו פה לא קרסו באמת דברים, כן? זה די יציב. אז הדברים שאנחנו מתקים זה בעצם הקצבים שבהם זה עובר. יש? תסלחו לי, אני אשב, כדי לא להיות איתכם גם. אני אנסה. יש. אתם לא רואים, נכון? עכשיו רואים? עכשיו אני לא רואה. טוב, אז מה שאנחנו רואים פה זה בגדול איזשהו סצנריו של נורמל פלאו. לפני שאנחנו מסתכלים על סצנריו, חלק מאוד מאוד חשוב לדעת בגטלין, זה שכל הדבר הזה שאנחנו כותבים נכתב בתיקיית טסט. אוקיי? זאת אומרת, אנחנו לא כותבים את זה ב-SRC, זה כמו לכתוב מין אינטגריישן טסט כאלה, אוקיי? אז כל הקוד בעצם יושב פה, בתיקיית טסט, הסימולציות, הבייסיק סימולשן שראינו קודם,
הנורמל פלואו, הבילדר של הבקשות, הכל יושב פה. אפשר להריץ את זה מתוך הקונסול עם gatling.time.test או test.gatling, test.time.gatling, אחד משניהם, לא זוכרת. gatling.test. או אפשר ב-SRC לממש משהו שנקרא engine, שיודע למפות את התיקיות של הטסט, ואז להריץ את כל הדבר הזה מתוך IntelliJ. יש את הקוד הזה באתר עצמו של גטלינג, זה ממש ממש נוח, ואז מריצים הכל מתוך IntelliJ. זה ממש מקל החיים. זה מה שאני הולכת... הייתי יכולה להריץ את זה מתוך IntelliJ, אבל הייתי מריצה את זה כמו טסטים. מקונסול, כמו טסטים, כן. מה? הייתי מריצה את זה כמו של טסט אול. נכון, אבל יותר קל ללחוץ F5 ולרוץ, נכון? אז אני אריץ. כתבתי איזשהו סרוויס קטן כזה שמקבל בקשות ופשוט מדפיס את הג'נרייטד דאטה לקונסול. שנייה, אני אראה אותו פה. אתם גם לא רואים? אוקיי? תכף הוא יתחיל להוציא בקשות לקונסול. כמו שאתם רואים פה, הוא מזהה את כל הסימולציות שיש בתוך תיקיית הטסט שלי, ומבקש איזה מהם אני רוצה להריץ. אני אבחר בנורמל פלואו. הוא מבקש לתת לה שם, מכיוון שנתתי כבר שם בקוד, אני לא חייבת. ודיסקריפשן אם רוצים, אחרי זה רואים את זה בדוח. אפשר פשוט לעשות Enter. ואז ברגע שהסימולציה מתחילה לרוץ, אתם רואים שהוא כבר הצליח להוציא 8 בקשות, האינטרנט פה קצת איתי. יש 105 שמחכות בתור. ופה אנחנו רואים את כל ה-user profiles generated מגיעים לצד השני. עובד. בסוף, כמו שאמרתי, יש דוח, אוקיי, שאפשר לראות את כל הסטטיסטיקות של מה היה, כמה ריקווסטים יצאו, מה היה מינימום ריספונס טיים, מה היה מקסימום ריספונס טיים, כמה מתוך הבקשות היו ב-50% עליונים וכמה ב-99% תחתונים, כמה בקשות בשנייה הצלחתי להוציא בממוצע, אוקיי? ויש פה איזה מין התפלגות כזאת שאומרת כמה בקשות היו מתחת ל-800 מילישניות. אם רוצים לראות את הדוח הזה ביותר יפה, אז הוא מוציא מין HTML כזה. רגע. עובד. מוצאים מין HTML כזה, שבו רואים את הבקשות שיצאו, רואים את הוצאתי את הבקשות במין סדר כזה עולה, בהתחלה מעט ואז יותר ויותר. רואים את הגרפים. אם יש יותר מסצנריו אחד, אז ב-DTL אפשר לראות את כל הסצנריוז, אחד אחרי השני. זה די נחמד. אפשר? אם מתייחסים לקוד שכתבת שמריץ את זה מתוך האנג'ין, אין אפשרות לקבל ישר לתוך הקוד גם את התוצאות במקום כדוח אלא כ-reply, כאילו כתוצאה? שאתה יכול אחרי זה לעבוד עם זה? לא. לא ניסיתי. אולי אפשר. לא מכירה משהו בלתיים כזה שעושה לך את זה. זהו, אני סיימתי, נראה לי. שאלות? כן. כל הבקשות תמיד יוצאות מאותו קליינט? בגטלין? כן. מה שאנחנו עשינו, זה בנינו סרוויס עם RPM,
פשוט התקנו אותו על הרבה מאוד מכונות, וככה זה עובד. מה? אחד אחד. שאלות? זהו. אז אני סיימתי. תודה.